מחנכת כיתת הפרעות התנהגות, והחוכמה היא באמת להצליח להגיע לכל אחד ואחת מהם. שירי מורה עם לב רחב מאוד. לשירי יש קשר אישי עם כל תלמיד ותלמידה בכיתה. היא האמינה מאוד בסתיו, בבן שלי. בגלל זה הוא פרח. עברתי אולי 5-6 בתי ספר בחיים שלי. אמרו לי, את אפס, לא יצא ממך כלום. המון פעמים הילדים האלו, גם נטע למשל, מאוד מוותרים לעצמם, כי זה מה שהם רגילים, ויתרו עליהם למעשה. פתאום באה מישהי שבבום הפכה לי את החיים. היא הצילה אותי מלהיות עכשיו באיזה מוסד. הסברתי לה שאני כל הזמן פה לצידה ושאני לא הולכת לוותר. עליתי לרמות שבחיים לא חשבתי. היא פשוט אמרה לי, את יכולה ותמכה בי כל הזמן. נטע סיימה בשנה שעברה כמצטיינת. אמא שלי ראתה אותי עולה לתעודת הצטיינות בזכות שירי, התחילה לבכות. בחיים לא, כאילו, לא חשבתי שאני אוהב ככה את המחנכת שלי. אני מתרגשת מהעבודה שלי. כששואלים אותי, שירי, במה את עובדת, ואני אומרת שאני מחנכת לכיתת הפרעות התנהגות, אני יכולה להתחיל לבכות. ואני אוהבת אותה מאהבה שאין לתאר.